משאיר תמונה גדולה, הרבי כמו מביט אליי, במשך כל היום דמותו ניצבת מול עיניי. סיפורים רבים שמעתי על ניסים ונפלאות, וגם אני רוצה כמו הרבי להיות. עוצר דקה אחת לחשוב לפני כל מעשה, איך הרבי יהיה ממני מרוצה. עוצר דקה כדי לחשוב לפני כל פעולה, איך אוכל לזרז את בוא הגאולה. מודה אני אומר כל יום בכוונה גדולה, ורק מתוך הסידור אקרא כל התפילה. אשפיע טוב על הזולת, אוהב כל יהודי, כי כך צריך לנהוג תמיד כל ילד חסידי. עוצר דקה אחת לחשוב לפני כל מעשה, איך הרבי יהיה ממני מרוצה. עוצר דקה כדי לחשוב לפני כל פעולה, איך אוכל לזרז את בוא הגאולה. כולנו של הרבי חיילים בצבא השם, מפיצים את הבשורה שהנה תתגשם. בשבוע של חיילים נשלים את התכלית, להביא בפועל את משיח בן דוד. כמו נשיא הדור אני פועל ללא לאות, לקראת היום שבו יצאו כולם מהגלות. משיח כבר מוכן מלא הדר ומלכותי, רק עוד מצווה אחת והוא יהיה כאן בזכותי. משיח צדקנו ובמהרה בימינו ממש. קיימתי כבר המון מצוות, צניעות, כשרות, כיבוד הורים, כל בוקר את ידיי נוטל במים טהורים. עכשיו לוקח על עצמי עוד החלטה אחת טובה, וודאי שבזכותי הגאולה קרבה. אז אקפיד במחשבה, דיבור ומעשה, ככה רבי יהיה ממני מרוצה. עוצר דקה כדי לחשוב לפני כל פעולה, אותה אקדיש למען תזדרז הגאולה. כולנו של הרבי חיילים בצבא השם, מפיצים את הבשורה שהנה תתגשם. בשבוע של חיילים נשלים את התכלית, להביא בפועל את משיח בן דוד. כמו נשיא הדור אני פועל ללא לאות, לקראת היום שבו יצאו כולם מהגלות. משיח כבר מוכן מלא הדר ומלכותי, רק עוד מצווה אחת והוא יהיה כאן בזכותי. כולנו של הרבי חיילים בצבא השם, מפיצים את הבשורה שהנה תתגשם. בשבוע של חיילים נשלים את התכלית, להביא בפועל את משיח בן דוד. אין אף רגע מיותר, עמדו אכן כולכם, כי הרבי כאן את מעשינו הוא בוחן. אל תצעד בראש מורם, עמדנו במבחן, והתגלה כי העולם כולו מוכן. כולנו של הרבי חיילים בצבא השם, מפיצים את הבשורה שהנה תתגשם. בשבוע של חיילים נשלים את